אוקיי, שלום. מי פה ראה את הסרט להפיל דיקטטור? להפיל דיקטטור. אז הסרט, למי שלא מכיר, עוסק באיך בסרביה הצליחו להפיל את מילושביץ, רודן רציני ביותר, ולי היה כבוד ביחד עם ליאורה וייסמן ואחרים להיפגש עם שרדה פופוביץ', הבן אדם שהוא אחד המובילים של המאבק. הוא מסיים את הסרט, והמילים שהוא אומר בסוף הם כאלה: אנחנו החלטנו לאהוב את החיים, ואי אפשר לנצח את החיים. וזה מה שהתנועה שלנו עשתה. אנחנו היינו קבוצה של אוהדי החיים, וזו הסיבה שהצלחנו. אוקיי? כפי שאתם יכולים לראות פה זה פלייר, זה סטיקר שהוצאנו, שהמטרה שלו הוא באמת להגביר את הדבר הזה שב-27/10 בוחרים בחיים, ואם זה מה שיוביל אותנו, זה מה שנצליח. אז אנחנו יצאנו להיפגש עם שרדה פופוביץ', ואני אתן כמה דברים שאני יצאתי מתוך המפגשים שלנו איתו. הדבר הראשון, צריך 3 דברים, שזה תקווה, משמעות, תקווה ופעולה. הדבר הראשון זה משמעות. משמעות שתוציא אותנו החוצה. זה יכול להיות דבר אדיר כמו דמוקרטיה, צדק, שוויון. זה יכול להיות, סגרו לי אני כבר לא יכול ללמוד ואין כסף לעסק, ודברים הרבה יותר קטנים. למצוא את המניע שמזיז אנשים ולהתחבר אליו ולחזק אותו. אחרי שיש משמעות, אנשים אומרים כאלה, יאללה, בואו נעשה, אבל אין תקווה, נכון? אומרים מתייאשים, אבל אז לא, יש מלא תקווה. גם להגיד שמה שאנחנו עוברים בישראל עברו במקומות רבים ויצאו מהם: סרביה, פיליפינים, ארגנטינה, צ'ילה, פורטוגל, ספרד, מלא מקומות שהיו דיקטטורות לא פחותות ממה שקורה פה ויצאו מהם. חוץ מזה, מסתכלים על, כמו שנאמר מקודם, מסתכלים מה קורה בסקרים, מה שקורה עם אייזנקוט, מה שהיה שבוע בדמוקרטים. אנחנו על הגל. אם אנחנו לא ננצח, זה בגלל שאנחנו אחראים לזה. יש תקווה, אין סיבה להיות בייאוש. אבל תקווה בלי פעולה לא מייצרת ניצחון, ולכן הדבר העיקרי עכשיו שאני מדבר עליו יותר זה פעולה. ואני אמנה 6 פעולות. הפעולה הראשונה היא כל הזמן להשאיר את השיח הדמוקרטי בשיח. תאכלו לחברים שלכם את הראש, תגיעו לפה, תכתבו על זה פוסטים, תצטרפו לארגונים, בואו נדבר דמוקרטיה, אמרות בחזית, בעונות אלטרנטיבה לא חסר, פעילות נוכחות מוגנה. קודם כל להשאיר את השיח כאן. דבר שני, דמוקרטיה! דבר שני, דמוקרטיה! יאללה דמוקרטיה. דבר שני, לעודד הצבעה. הכי בסיסי, לעשות שיימינג למי שחושב בכלל לא להצביע. זה להגיד, מה, אתה גזור, אתה לא הולך להצביע, אתה לא רואה מה קורה? שהבסיס הוא, אנחנו הולכים להצביע. חוץ מזה יש מלא ארגונים שפועלים על עידוד הצבעה, יש משם כיוון, בעונות אלטרנטיבה. אנחנו פנינו לטוב, ויהיו ארגונים אחרים להצטרף לפעילות של ארגונים, זה הכי קל. דבר שלישי, כל מה שקשור לפעילות בתוך הקבוצות שייכות שלנו. לא להשפיע רק עליי, להשפיע על מי שאיתי, הכי קל. אני מורה בבית ספר, לפעול עם המורים בבית ספר, להגיד מה אתם עושים לקראת הבחירות, הכי קל. מה אנחנו, אני בעל עסק, מה אנחנו עושים לקראת הבחירות, בתוך הקבוצות וואטסאפ, בתוך המפגשים השכונתיים. זה קל, זה לא מסובך, רק להניע את השיח. דבר שלישי, הוגנות בבחירות, לוודא שיש בחירות הוגנות. הכי בסיסי, הכי ברור. הממשלה הולכת להעביר את השטח, בין אם זה עזה, לבנון, או עכשיו ראינו, אגדה. זה לא טעות. זה לא טעות, זה מוכן מראש. לעשות את מה שקרה אתמול בחסות המדינה בגדה, זה תרחיש מוכן מראש, זה מה שיקרה. זה המטרה של הממשלה, היא רוצה לייצר כאוס. התפקיד שלנו זה שלא יהיה כאוס. אם אין כאוס, יש בחירות הוגנות. וזה המטרה שלנו. יש ארגונים שעוסקים בזה, הסיוע האזרחי, זה הזמן, חמ"ל בחירות וארגונים אחרים, תצטרפו אליהם, תצטרפו לארגונים, הם עושים עבודת קודש. הדבר החמישי לכל מי שיכול זה לוודא שהממשלה, שמי שכרגע רצים להיות בממשלה, כל המפלגות מכריזות שהן לא יושבות עם נתניהו ויושבות עם ערבים. זה א' ב', וכולנו יכולים לעודד את זה בשיח. כולנו יכולים לעודד את זה בשיח. לחשוב איך אני יכול להשפיע על מישהו בכנסת, מישהו שרץ, שזה מה שהם אומרים. דבר שישי ואחרון, זה לא ייגמר בבחירות, שאף אחד לא יחשוב. יש לנו, אחרי הבחירות תנסו לגנוב את הבחירות על ימין, לא יבוא ויגיד, וואלה, נכון, הפסדנו, זה לא הולך לקרות. צריך להיות מוכנים לזה גם אחרי. בסרביה, אחרי שהפסידו את הבחירות, אחרי שניצחו שם את הבחירות, מה עשו? הם באו בשלטים ואמרו למי שזכו, אנחנו מסתכלים עליכם.
אנחנו פה להבטיח שאתם עושים את מה שהבטחתם. כל הדברים האלה זה פעולות, תעשו מה שאתם יכולים. חשוב לראות גם איך הדבר הזה הוא מהלך מתקדם. השבוע הבא 5% יותר, שבוע אחרי עוד 5% יותר. תסתכלו על הלו"ז שלכם, איך אתם מפנים לזה זמן עד שמגיעים לבחירות, וכולם צריכים לעבוד על זה. עד שיהיה לנו פה משטר יציב, דמוקרטי, ליברלי, עם ערבות הדדית, משרת את כל האזרחים ושמסוגל לשמור על עצמו, לא כמו שעד עכשיו. ואנחנו ננצח, ואנחנו גם נביא את השלום.